בתיקייה הזאת יש את הסרטונים הכי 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 אקסטרים שתראו. יש שם דברים שממש לא רציתי שתדעו עליי. זה כל כך משפיל. זה האודישן הראשון שהתקבלתי. אני מכינה מצגת מדהימה ואומר לכם סרטים אפקטיים. היי חברים, מה קורה? אני היום ותודה שחזרתם עוד אחד מהסרטונים שלי. אז היום זה החלק השני של צופה בסרטונים והתמונות ומה שיש במחשב הישן שלי מגיל 14. מחשב סופר קריפי, מביך, אני לא יודעת, אבל אתם כבר יודעים על מה מדובר. בואו נחזור אחור בזמן, חצי שנה, ונראה מה היה שם. ואם עדיין לא ראיתם את החלק הראשון, אז כדאי לכם ממש להיכנס עכשיו, לפני שאתם צופים בחלק הזה, ללינק ששמתי לכם בתיאור הסרטון כדי לראות, ואז תגיעו לכאן. וכמובן שאם אתם חדשים בערוץ, אז זה הזמן להירשם ולהצטרף למשפחה המאממת שלנו פה ביוטיוב, ולתת בלייק לסרטון, כי אתם חמודים ואתם רוצים שאני אמשיך לעשות לכם חלקים נוספים. זוכרים מה שקרה לי פעם במדבר? הנה ולוג מדבר. הלכנו המון המון, ירדנו את הברומים כל הרעמה כזאת, ירדנו את כולו ברגל, אז חמוד זה, ביי! אוי לא, הנה עוד אחד מהסרטונים של התוכנית המזוויעה שלנו, של אור ועדי. תכנית, איי אייפון! איי אייפון! עכשיו, קרוב חרבות. Our queens, if she breathes, she's a אנחנו רואים. שלום תלמידים! חזור אותי בחופשה שלי! ידעתם? וכך חברים, אני התמודדתי עם הסינה שלי כנראה כלפי שמחה. זה כל כך משפיל. מה זה? שוב פעם, הזבוב מכה שנית, שלישית ורביעית. הזבוב. עזבו! זה כשחשבתי שאני רקדנית. אני לא. לעולם לא הייתה תקווה. זה נהיה כאילו מפליצה. אני אבא. 2011 לא היית טובה אליי. אור, עכשיו רון ושירה? למה? גם בחרמון אני בוחרת לראות כמו עזבו. תראו את שירה. באמצע. סרט רומאו ויוליה. יואו, איזה הזיה. תראו איפה היינו ואיך היפרו אותי ואיך הלבישו אותי. זו אני בת ה-15 עם בחור מבוגר בן 20 ומשהו. סרט, אבל הייתי קטינה. רק היום אני יכולה להגיד את זה. וזה משהו שלא רציתי לחשוף, אבל פתחתי את הלפטופ הישן שלי ויש שם דברים שממש לא רציתי שתדעו עליי. בסרטון הזה אני חושפת הכל. הייתי מוצא אותה גם בין מיליון חברים. אתה כמו נסיכה מקרח. יפה. היינו כמו בקומיקס. ואהבנו כמו באגדות. שום דבר בעולם לא יכול לפגוע בו. אוי גאד! אולי אתה מת איכות. אוי גאד! עם קריירה מפוארת, כשהיא סוף סוף מצאה את עצמה, נזכרו שיש להם בת. כנראה שזה היה מאוחר מדי. וזה נראה כל כך פשוט. לרדת מהבמה. היא לא ידעה איך לחיות בלעדיי. מביך. Why are you running? אמא, זה קריפי. הייתה כמו נסיכה מקרח. יפה. קרה. נראית פוזלת. אז בסך הכל סרט, אני לא מאשנת, אני לא מתלבשת ככה ביום יום. הוא היה גם בטלוויזיה, הוא זכה, ואיך התלהבתי. דקה של תהילה. הנה אני. תקשיבו, אני ממש התלהבתי, אני זוכרת שבדיוק חזרתי מאיזה טיול, פתחתי טלוויזיה וראיתי את זה, והייתי בדיוק, רציתי להיות שחקנית, בתחילת דרכי. אוקיי. אומי גאד. שירה. טוב, בטוח לא נסכים שאני אפרסם את זה.
שיחה של גאונים. רגע, תביאי לראות איזה מקליט, אולי לא הפנתי בכלל עדיין. וזאת, חברים. משפחת יעקב. אומייגאד! וואו! אם אתם רוצים שאח שלי ואני נעשה ביחד יוטיוב, בבקשה תגיבו בתגובות. תכתבו כן, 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 אבירם, תפתח, תסכים, תסכים. בואו נפעיל עליו לך, בבקשה. אם יש פה בנות מעל גיל 18 שמחפשות חבר, תקשיבו, היום הוא חתיך, הוא גבוה, הוא שזוף, הוא מחפש חברה. יואו, החבר הראשון שלי. צילומים של הסדרה הסוף שלי, כמה חוויות ורגעים. צאת הצילומים. איזה יפה לראות שבסוף הגשמתי את החלום שלי והייתי שחקנית, ואני גם עכשיו בעוד סדרות ודברים. יאללה, 3, 2, 1, אקשן. אני יודעת מי עדיין זה. שווה, תהיה. מה זה אומר מוסר הסקל, חברים? תתמידו, התמדה, כי זה היה כל כך שנים, ותאמינו בעצמכם. ולכו עם חלומות, פשוט לכו עם חלומות, אני ממש גאה בעצמי. אומייגה, תראו, הפנים שלי פה ממש נפוחות, כי השן שלי היה לי בעיה בשן, וזה היה לפני הקירה. איך זה נפוח בשדים, אתם רואים את זה? יואו, זה היה בתיאור של סוף י"ב. כמו שעשיתי עם עדי, כשהייתי ילדה פיצית, אז גם אני עושה עם חברה אחרת. עם השנים רק השתבחתי, אבל המוזרות נשארה בדיוק אותו דבר. אוקיי, חברים, תקשיבו לי טוב. אומייגאד. בתיקייה הזאת יש את הסרטונים הכי, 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 הכי אקסטרים שתראו. אם אני לא מבינה, יש פה את הכל. טוב, זה האודישן שלי לפרסומת שהתקבלתי אליה לנביאות. מה עוד אתם מדעים? יום הולכים נורא נאור. ככה הכינה מצגת מדהימה, ואומר הכין סרטים אפקטיים. ומה אתם מדעים? ראשון שהתקבלתי אחרי הסדרה של פור גרלס. אוקיי, בוא נעשה שיחה עם עצמי מהעבר. היי, אני אור. אני אור יעקב. איזה קטע, גם לי קוראים אור יעקב. אני בת 23 מזיכרון יעקב. אולי תספרי על עצמך טיפה ככה משהו במשך דקה, את יכולה? מה לספר עליי במשך דקה? אני אוהבת לטייל. וואלה? גם אני אוהבת לטייל. מה עוד? אוהבת חברים. היי, גם אני אוהבת חברים. יש עוד דברים? טבע. גם אני אוהבת טבע. מה עם משחק? טובה. רגע, והאם את היית רוצה לבוא לאודישן שלנו? אני מאוד אשמח לבוא לאודישן של הסרט הזה. מעולה, אז אני מזמינה אותך לאודישן של הסרט הזה. אבל למה את חושבת שדווקא מגיע לך? האם את מוכנה לזה? אני מוכנה רגשית. טוב מאוד לשמוע שאת מוכנה רגשית ופיזית, כי זה חשוב. יש אולי עוד משהו עלייך שאת לא סיפרת לנו? זאת אני. סבבה, אוקיי, טוב, תודה רבה, אור. אז זהו. וזה היה שיחה עם עצמי מעתיד. הו יא. אני והיומן של פור גרלס, וואי וואי. זה משהו לא, שלא ירדתי בפעם הקודמת. היי בנות, אני אור יעקב, מהסדרה של פור גרלס, ואני קיבלתי אתמול את היומן הזה, וביקשו ממני לדבר איתכם. איך אני עושה לכם טובה? וביקשו ממני לדבר איתכם, להראות לכם. אתה יומן מקרוב, לענות על השאלות ששאלתם באתר. אז קודם, כמו שאתם כבר יודעות, רוב היומן הזה בנות יודעות מה הן רוצות. הוא מודע מאוד יפה. מה אני מסכים מה הן רוצות? בנות, אנחנו יודעות מה אנחנו רוצות. יש דף על הסדרה עם תמונת האם מביכה שלנו. אוי, כמה ממש מביכה שהייתי ככה. תודה רבה, שהבאתם לי את היומן הזה. רוצות לדעת מה השחקניות שלנו רוצות לעשות בעוד 10 שנים? בואו תראו. אומייגאד, איזה מרתק זה, אני יכולה עכשיו לראות אותי לפני 10 שנים, רואה את עצמי, מה חשבתי שאני אעשה היום. אני רוצה להיות שחקנית, זה כאילו כל מיני חרקה הזה. אני רוצה להיות מעצבת בתים. כבר דיברנו על זה באחד מהסרטוני ריאקשן שלי, אני לא רוצה להיות מעצבת בתים. Oh, hell no! מקפצה, מה זה מקפצה? Oh God! לא נדבר על זה. תכתבו לי מה הכי הפתיע אתכם בינתיים, מה שראיתם פה, מה הכי היה מביך, מתי הרגשתם הכי מושפלים בשבילי. ואם אתם חושבים שמפה אי אפשר לעלות יותר, אז תתפלאו. זה באמת האודישן הראשון שלי אי פעם, האודישן לסדרה 4 Girls, אוקיי? אני בשוק.
יו, אני מחקתי אותו מיוטיוב, אין אותו יותר בשום מקום. איך קיבלו אותי, אני לא מבינה. אני מקריאה את הטקסט מתוך המחשב, היא נראית כמו גרביל, מה אני לא... די, נו, זה כבר כל כך מביך. ואם הבן הזה לא היה מתקשר, אז היו המון תירוצים. אולי הוא עושה את קשר מהתפוס, שוט, דברים כאלה. הלו? לא, אני לא רוצה לענות בסקר על גבי זוגיות. אני לא רוצה לענות בסקר על גבי זוגיות. מביך. טיפ שתלמדו ממני, עובדה בסוף התקבלתי. תהיו חסרי מודעות. גם אם אתם גרועים, שלא תדעו את זה. תעשו, כי בסוף אתם תהיו טובים. שיחות עם עצמי מעבר, חלק 2. אור, מה את מכינה? מכינה עם דגים. רק דגים? אז למה את שמה פירורי לחם? פיתות. עכשיו הכל ברור. פתיתים, אני אוהבת פתיתים. אז רגע, איך מכינים את זה? תודה שאת מסבירה לי. אין תקשורת. קיצר, חברים, לא התקבלתי לזה. אז חברים, זה היה הסרטון היום. תתנו בלייק. מקווה שנהנתם. מקווה שזה היה שווה את זה. וואו. כמובן שאתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון, להצטרף למשפחה הענקית שלנו כאן ביוטיוב. אוהבת אתכם בטירוף ומעריכה אתכם. אם ראיתם עד לכאן, בבקשה תכתבו לי אננס. זהו. אני הייתי אור, אתם הייתם. יאללה, ביי!